לא תמיד צריך לשלם יקר. אני בדיוק באה להתאפר עכשיו, ויש שתי מוצרים מהתיק האישי שלי, שכבר הרבה זמן בא לי להמליץ לכם עליהם. התיק האישי שלי מורכב ממוצרים יחסית זולים, כי כל מוצר יקר שאני קונה ואני מבטיחה שהוא לעצמי, ישר הוא עובר לתיק המקצועי, אז אני פשוט נשארת עם הדברים האלה. אבל יש דברים שהם זולים ופשוט מוצלחים ברמות ועמידים, אז למה שלא תכירו גם אתם? אז המוצר הראשון זה סומק של סקרה. כן, 10 שקלים הוא עולה. יש לו צבע מהמם, ורוד סמוקי כזה, עמיד בטירוף. אני שמה אותו לשבתות, הוא עמיד לי ברמה מהממת. ויש את הביבי קרם הזה, שאני שמה אותו עכשיו בקיץ. אם אני רוצה, לפעמים אפילו לשבתות אני שמה אותו, אני מערבבת אותו עם טיפה מייקאפ למשל, איתו, המקס קאבר, שהוא יותר עמיד. מערבבת את שתיהם ביחד, עם הרבלון שגם כן קם לי פה, אני אוהבת את החברות האלה עליי. הוא עמיד בצורה שאני מסיימת ואומרת מה, הוא עדיין עליי? כן, זה ממש עולה כמה שקלים, וזה באמת שתי מוצרים שהם כבר תקופה ארוכה, אני שמה אותם והם פשוט עמידים פצצה וממש נגישים, אז ככה בכיף.